טוב, אז היום אנחנו בעצם יש לנו שעה לעסוק קצת באבטחת מידע בעת חירום ברשויות המקומיות, אבל לא רק. יש פה הרבה טיפים שיכולים להיות רלוונטיים גם לארגוני חברה אזרחית וגם למשרדי הממשלה וגם באופן כללי. זה נושא שאולי לפעמים אנחנו דוחים אותו לקצה, ואולי הוא פחות פופולרי מנושאים אחרים שמרגישים לנו כיותר מושכים, אבל החשיבות והסכנות שלו הן לפעמים יותר גדולות מהרבה דברים. לפעמים אנחנו רוצים לעשות דברים ממש ממש טובים, אנחנו יכולים לגרור אחרי מעשים פחות, וזה באמת, אני קודם כל שמחה שהצטרפתם היום ככה להעלות את היכולות שלכם, את הידע ואת המודעות שלכם לנושאים האלה. ממליצה לכם לרשום לעצמכם דברים במהלך הוובינר, יעלו כל מיני נושאים, מין טיפים, כיוונים, כאילו לרשום לכם דברים שאתם רוצים לבדוק בהמשך או אולי לעזר בהם. יהיה לנו פעמיים, אנחנו נעשה הפסקה לשאלות באמצע ובסוף. אם עולות לכם שאלות תוך כדי שמתנהל הוובינר, אתם מוזמנים כבר לרשום אותם בצ'אט, ואז נחזור ונשאל את השאלות שעלו בהתאם לזמן שיהיה לנו. אז זה גם הזדמנות להתייעץ בקצרה בדברים שהיו לא ברורים. קצת שותפים שלנו היום במפגש. אני סווטה רובן, אני ראש תחום למידה בעמותת נובה. איתנו כאן היום שותפים גם קהילת הדאטה הלאומי, דאטה אייל, הדיגיטלית שכבר הציגו, וימית מפריימסק שהיא הידע והכוח המניע של הוובינר בשעה הקרובה. אני אגיד במילה שנובה היא עמותה שעוסקת במתן כלים למגזר החברתי והציבורי לעבוד עם נתונים. אנחנו פועלים בימים אלה במתכונת חירום גם, שבה אנחנו מאפשרים כמה שעות ייעוץ בחינם לרשויות מקומיות וארגונים חברתיים ויוזמות אזרחיות, בחשיבה סביב איזה דאטה הם צריכים ואיך אפשר לנתח אותו ולהוציא תובנות. אז יש עכשיו בצ'אט אופל תשים לינק לטופס ההרשמה שלנו, ואם אתם כזה ארגון ואתם רוצים להתייעץ איתנו ללא עלות בזמן הקרוב, מוזמנים לעשות את זה. שותף נוסף שיש לנו היום זה קהילת החדשנות, שזו עוד הזדמנות שנמצאת עכשיו על זה. רונה פרי שהיא מנהלת הקהילה, תגיד שתי מילים על זה. היי, אני מאוד שומעים אותי? כן. אז נעים מאוד, אני רונה פרי, מנהלת קהילת דאטה אייל, זאת קהילת חדשנות, אחת מ-14 קהילות החדשנות של משרד הכלכלה. הקהילה שלנו היא בעצם מידע משותף של משרד הכלכלה, מערך הדיגיטל הלאומי, רשות החדשנות ועמותת נובה, קבוצת SFI שמנהלת את הקהילה. וזוהי בעצם פלטפורמה שהמטרה שלה היא לחבר את המגזר העסקי, את המגזר הפרטי, המגזר האקדמי והציבורי, כמובן הקהל הרחב, כדי לגרום למידע לעבוד עבור הציבור. בזמן החירום הקהילה משמשת בית לצרכי הדאטה של המגזר הציבורי והאזרחי. אנחנו מתמקדים בהפצת מידע וכלים, ריכוז יוזמות ואתגרים. אתם מוזמנים להעלות אלינו אתגרים שאתם מתמודדים איתם. אנחנו כמובן מבטיחים לחבר אתכם. אנחנו עורכים חיבורים כמו שאמרתי בין מגזרים ומגבשים פתרונות מבוססי דאטה ו-AI לאתגרים של תקופת החירום. אני מזמינה אתכם להצטרף לקבוצות של הקהילה השונות בלינקדאין, בפייסבוק וגם בטופס המאנדיי, כי להצטרף כחברי הקהילה, להיות שותפים בעיצוב מהפכת הדאטה בישראל ולעלות כאן באמת להיות שותפים שנוכל לייצר פתרונות ביחד עבורכם מותאמים. תהיו איתנו בקשר, הקבוצות האלו זה הבמה שלכם והקול שלכם להשמיע את הצרכים שלכם בתחום הדאטה, ואנחנו כאן בשביל לנסות לסייע בכל מה שאפשר. זה כבר נמצא כאן בצ'אט. תודה רבה, ואני כאן זמינה לשאלות בין אם בצ'אט או אני אשאיר גם את המייל שלי. מעולה, תודה רבה. אז זה היה הפתיחות שלנו לדבר הזה. שתי מילים על מה אנחנו מדברים היום. אז היום אנחנו מחלקים את השעה שלנו לשני חלקים. החלק הראשון אנחנו נדבר על 5 דגשים, צ'קליסט כזה לאבטחת מידע, שבגדול הם רלוונטיים כמובן גם לשגרה, אבל חשוב לחדד אותם עכשיו במיוחד, בסיטואציה שיש לנו כיום, נדבר קצת על רשימת מלאי, עדכון מערכות, סיסמאות, פישים וגיבוי. ובחלק השני אנחנו ניתן 4 דגשים שהם
גם רלוונטיים בשגרה, אבל יש להם נקודות שעולות עכשיו סביב העבודה של גופים עם מתנדבים, עם עוד גורמים יותר, העדכון ברישום מערערי המידע לשעת חירום, עבודה על דרייב, העבודה עכשיו עם ספקים שהם הרבה בהתנדבות וללא התקשרות, והמשמעות של הדבר הזה, ועבודה עם מתנדבים וחשיפה שלהם לדאטה, אז זה יש שני החלקים של המפגש שלנו. וזה זמן מעולה להעביר את השרביט לימית מחברת פריימסק, שככה תתחיל איתנו את הדברים. היי לכולם, אז באמת שנייה לפני שנצלול לתוך המצגת, חשוב לי שנעשה איזושהי הבחנה בין שני מונחים שכולנו משתמשים בהם, ורובם נוטים לחשוב שמדובר במונחים זהים, ולא, לא מדובר במונחים זהים. המונחים הם אבטחת מידע. אבטחת מידע בעצם זה כל אותו תחום שנועד לשמור ולהבטח את המידע ששמור בתוך המערכות. אם זה באמצעות מערכות הגנה, אם זה באמצעות הגברת המודעות של העובדים לשימוש במערכות ההגנה, ניטור לוגים וכיוצא באלה. ולעומת זאת, יש את הגנת הפרטיות, שהגנת הפרטיות זה בעצם כל אותו תחום שנועד לשמור על הזכויות שלנו, של הפרט, ביניהם הזכות לפרטיות, שבואו נודה על האמת, די נזנחה לאחרונה וכמעט ולא קיימת, אבל עדיין מאוד חשובה. ומכאן אני רוצה, אחרי שעשינו איזשהו סדר בין ההבחנה בין שני המונחים האלה, לצלול לחמשת התחומים שרצינו לשים עליהם דגש. אז הראשון זה בעצם רשימת מלאי, ואנחנו כארגון צריכים לוודא שיש לנו שני רשימות שמנוהלות, שהן עדכניות. הרשימה הראשונה זה בעצם תרשים רשת. תרשים רשת הוא מתחייב מתקנה 5 לתקנות הגנת הפרטיות אבטחת מידע. תרשים הרשת צריך לכלול בתוכו את כל מערכות המידע שאנחנו משתמשים, את כל מערכות ההגנה, התוכנה, החומרה, הממשקים בין איך המערכות מדברות אחת עם השנייה, ובעצם אנחנו צריכים שיהיה לנו איזשהו תרשים כזה של כל המערכות. וכן המלצה מאוד ספציפית לגבי התרשים הזה, מאחר שהוא תרשים מאוד מאוד רגיש, צריכה להיות גישה למינימום האפשרי, רק לאנשים שהתפקיד שלהם מתבקש, צריכה להיות גישה לתרשים הזה. הרשימה הנוספת שאנחנו צריכים לנהל זה בעצם מסמך הגדרות. מה זה מסמך הגדרות? זה מסמך שאנחנו מחויבים מכוח תקנה 2 בתקנות הגנת הפרטיות. זה מסמך שבעצם מרכז בתוכו את כל המידע שאנחנו שומרים, את כל מאגרי המידע. אנחנו בהמשך נדבר על מהו מאגר מידע ומתי יש לנו חובה לרשום אותו, אבל כעיקרון צריך להיות לנו מסמך שמרכז את כל המידע שאנחנו שומרים בתוך המערכות, לאיזה מטרה אנחנו אוספים את המידע, למי אנחנו מעבירים את המידע, מי מחזיק במידע שלנו. והסיבה שאנחנו חייבים לשמור על המידע זה שברגע שיש לנו מיפוי נכון ומדויק ועדכני גם של המערכות מצד אחד וגם של המידע מצד שני, יש לנו את היכולת לעשות מיפוי סיכונים מדויק לארגון שלנו, ואז אנחנו בעצם יכולים לדעת עם איזה סיכונים אנחנו מתמודדים מראש ולהיערך לכך בהתאם. בהרבה מובנים ימית זה גם נשמע כמו איזשהו שלב ראשון לדרך, כלומר לא סתם זה נבחר פה להיות הדבר הראשון. בעצם זה קצת כמו רשימת מלאי של אני כבעל עסק, מה המוצרים שיש לי כרגע בכלל קיימים. כאילו אם אני רוצה לדעת למה אני צריך לשים סיסמה חזקה ועל מה אני מגן ובאיזה מערכות אני צריך להתקן, אז אני בעצם דבר ראשון צריך, ממה שזה נשמע, גם לדעת פשוט להגיד מה יש לי, שזה לא ברור מאליו בכלל. אני כן אגיד שאנחנו, ואופל תשים עכשיו את זה בצ'אט, כן עשינו לכם כזה אקסל כזה קטן שיוכל לעזור לכם לסדר את הדברים ושתוכלו להשתמש בו כדי להתחיל לסדר את מאגרי הנתונים שלכם, או לפחות להתחיל ככה לתעד בדיוק איזה תוכנות יש לכם, איזה חומרה, איזה מאגרים יש לכם, ולהתחיל לעשות איזשהו סדר ראשוני בדברים האלה גם. לגמרי, מסכימה. נעבור לנקודה הבאה, זה בעצם עדכון מערכות ההגנה. אז קודם כל, חשיבות של עדכון מערכות ההגנה היא חשיבות עליונה.
מהסיבה שכשיצרן מייצר מערכת מסוימת והוא מזהה איזושהי חולשה, הוא מיד ממהר להוציא גרסה עדכנית יותר שבעצם חוסמת את אותה פרצה שהוא גילה. עכשיו מה שקורה, רוב היצרנים גם מפרסמים, הם בעצם מפרסמים והם אומרים, מפרסמים לציבור שהם יודעים שהתגלתה חולשה ואנא לעדכן את העדכונים החדשים. האקרים לגמרי עוקבים אחרי אותם עדכונים של היצרנים, ואז הם בעצם יודעים בדיוק איזה תוכנה ואיזה פרצה לנצל, ולכן חשוב מיד עם קבלת הודעת עדכון לבצע את זה באופן מיידי, ואם אפשר גם לבצע עדכונים, עדיפות היא לבצע את העדכונים באופן אוטומטי. וכשאני מדברת על עדכונים, אני מתכוונת לעדכונים בתחנות הקצה, בשרתים, במערכות של ההפעלה, אפילו בשירותים של מייקרוסופט כמו אופיס, או בשירותים של מערכות אחרות כמו של אדובי, לוודא שאנחנו לא עובדים על גרסאות end of life, אוקיי? ברגע שאנחנו עובדים על גרסאות end of life, זה בעצם גרסה שהיצרן לא תומך בה, ואז ככל שמתגלה איזושהי פרצה, אין מישהו שסוגר את זה, וזה פרוץ ומהווה סיכון עבורנו. הייתי ממליצה נגיד לנוכח המצב עכשיו באופן יזום רגע לעבור על כל המערכות שיש בארגון ולעשות את זה, כאילו כצעד ראשון עוד לפני... חד משמעית הייתי מציעה לעשות איזושהי בדיקה. קודם כל הדבר הראשון שהייתי בודקת זה איך מתבצעים העדכונים שלי, האם הם מתבצעים באופן ידני, יש ארגונים שעדיין מבצעים עדכונים באופן ידני, ואז זה נתון לזמן שלהם, לאילוצים שלהם, ולפעמים זה נדחה. אז קודם כל לוודא מה מנגנון העדכונים אצלי. אם הוא אוטומטי אז מעולה, להמשיך ולתפעל אותו. אם הוא ידני אנחנו צריכים לגלות ערנות יתרה במקרים האלה, כי העדכון תלוי בפעולה אקטיבית שלנו, ואז הייתי מייעצת לבצע את זה בצורה מבוקרת ומנוהלת, שיהיה מישהו שזה התפקיד שלו לוודא שכשיורד עדכון מסוים הוא מוודא שכולם מורידים אותו למחשב שלהם. אוקיי, סיסמאות חזקות. סיסמאות חזקות זה אחד הנושאים היותר משמעותיים בתחום של אבטחת מידע. אני כבר אגיד כאן, אין 100% אבטחת מידע, אוקיי? אם יהיה האקר שהוא מספיק עם מוטיבציה וישב מספיק זמן על המערכות שלנו, כנראה שהוא ימצא את הפרצה להגיע למערכות ולשים לנו יד על המידע. התפקיד שלנו פה זה לבוא ולהקשות על אותו האקר וממש לגרום לו להתייאש. איך אנחנו יכולים לעשות את זה? באמצעות סיסמה חזקה. עכשיו, סיסמה חזקה זה לא כמו שרשום פה בכותרת, גדולה קטנה 1-6, אוקיי? סיסמה חזקה היא סיסמה שהיא לפחות מורכבת מ8 תווים, היא צריכה לכלול אותיות גדולות, אותיות קטנות, סימנים ותווים, וגם צריכה להיות מוחלפת בתדירות של 1 ל-180 ימים, המגדילי ראש עושים את זה בתדירות נמוכה יותר של 1 ל-90 ימים. צירפתי לכם פה טבלת חום שהיא משקפת בצורה מאוד מאוד ברורה כמה קל לפרוץ לסיסמאות שלנו. אם למשל אני לוקחת סיסמה שהיא עם 11 תווים, שהיא הרבה מעבר למה שאמרתי, 11 תווים, אבל היא כוללת אך ורק מספרים, באופן מיידי אפשר לפרוץ. ותראו, ככל שאנחנו מוסיפים אותיות גדולות, אותיות קטנות, תווים, סימנים, התדירות עולה, התדירות של הפריצה עולה, ואז בעצם אנחנו באים ומקשיחים את זה. בנוסף לזה, הייתי מציעה לשלב בתוך המערכות שלנו מולטי-פקטור אותנטיקיישן, שזה אימות רב שלבי, אוקיי? מה המשמעות של מולטי-פקטור אותנטיקיישן? אם בעבר היינו משתמשים רק בסיסמה, אנחנו רוצים לבוא ולהקשות יותר על האקרים, ואנחנו רוצים שבעצם הסיסמה שלנו תהיה מורכבת מ3 אלמנטים. Something you know, זאת אומרת הסיסמה שלנו, something you are, טביעת אצבע, זיהוי פנים, ו-something you have, הטלפון שלנו, למשל כשאנחנו מקבלים איזושהי סיסמה לטלפון שלנו, אז בעצם יכולת הזיהוי היא הרבה יותר ודאית והרבה יותר גבוהה.
ודבר נוסף שהייתי רוצה לדבר עליו, זה הסיסמאות הרגישות של כל מי שמנהל לנו את המערכות, סיסמאות אדמין, הן סיסמאות סופר סופר רגישות, ואנחנו צריכים להבין, האדמינים הם המטרה. ברגע שהאקר מצליח לפרוץ לסיסמה של אדמין, הוא יכול להסיר אדמינים אחרים, הוא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה במערכות שלנו. הם הטארגט. ומה שאנחנו צריכים לעשות זה כמובן לוודא שהסיסמאות האלה סופר מוקשחות, מוחלפות בתדירות גבוהה. בהקשר הזה אני דווקא רוצה גם להתייחס לכל מה שקשור לסיסמאות למצלמות אבטחה. בהרבה מהרשויות המקומיות יש מצלמות אבטחה שמפוזרות לאורך הרחוב, והדבר שהכי קל לפרוץ זה בעצם סיסמאות למצלמות שמקושרות לאינטרנט. זה הדבר שהכי קל לפרוץ. רוב האנשים בעצם אפילו לא מחליפים את סיסמת ברירת המחדל של היצרן. זאת אומרת שאם היצרן נתן סיסמה של 1 עד 4 למצלמות מסוימות, רוב האנשים משאירים את הסיסמה כמו שהיא ואפילו לא משנים אותה. אז אם אני יכולה לייעץ משהו לעשות, זה כמובן אחד, לשנות את הסיסמאות אדמין. הרבה פעמים השם של המשתמש הוא נקרא אדמין, ואז בעצם אנחנו חושפים את הסיווג של ההרשאה. מישהו שהוא פורץ לתוך משתמש אדמין, הוא יודע שהוא משתמש אדמין, ועכשיו הוא יכול לעשות כל מה שעולה על רוחו במערכות ובמצלמות. אז גם פה אני יודעת שיש מערכות שלא תמיד מאפשרות לשנות את שם המשתמש, אבל במערכות שכן אפשר לעשות, בבקשה לעשות את זה. כן, אני אגיד מהצד שלנו שהדוגמה זה פעולות מאוד מאוד פשוטות מהבחינה הזאת, אבל זה כן משהו שצריכות לעשות ברמת הארגון. אנחנו לדוגמה עם תחילת פרוץ המלחמה העברנו לאימות דו-שלבי, כי זה מה שלנו נגיש כרגע במיילים ובמערכות אחרות, באימות גם בסיסמה וגם בעוד דרך, וזה מניסיון אני חייבת להגיד מהלך מאוד מאוד פשוט, באמת מהלך מאוד מאוד פשוט של כמה דקות של כל עובד, אבל באמת כל עובד צריך לעשות אותו. אז מהבחינה הזאת יש פה גם איזשהו דגש על איך להנגיש את זה לעובדים שהם באמת יעשו את זה. כאילו מה החוויה שלך, כלומר לעשות את זה איתם, לשלוח מייל זה מספיק, כלומר איך לגשת לזה שכל אחד באמת יעשה את זה, כי יש פה עבודה שהוא לא רק של הגוף המרכז, אלא של כל העובדים בפועל. אני חושבת שהפתרון המרכזי זה העלאת המודעות של העובדים. בסוף הם יושבים בקצה, ובסוף המון מהאחריות להבטחת המידע מוטלת על הכתפיים שלהם, ואנחנו כארגונים חייבים לעזור להם ולהעלות את המודעות שלהם להבטחת מידע, ואפילו להכניס את זה לבתים שלהם, להגיד להם אם פורצים לכם עכשיו למכשיר הסלולר שלכם או לדואר הפרטי שלכם, כמה מידע יש שם, הכל נחשף. ברגע שאנחנו מצליחים להכניס ולהחדיר את הבטחת המידע לתוך הבתים של העובדים, אז ההירתמות היא הרבה הרבה יותר גבוהה. אם אני לוקחת את זה להיבט הפרקטי, אז כמובן מחלקת מערכות מידע, מחלקת תשתיות, יש אפשרות להגדיר איזה סיסמה תהיה, איזה סיסמה בעצם תהיה תקנית, אוקיי? גם לפי מספר התווים, גם לפי ההרכב שלה, ולהגדיל את הטווח של החלפת הסיסמה. עברנו לנושא הבא. אוקיי, פישינג. אני רוצה שבאמת תסתכלו טוב טוב על השקף הזה. מכל האפשרויות שאפשר לגרום לאירועי אבטחת מידע, האפשרות הבולטת ביותר והמובילה ביותר היא באמצעות מתקפות פישינג. מתקפות פישינג הן בעצם מתקפות שהן עובדות על מניפולציות רגשיות ומנסות להניע אותנו לפעולה, אם זה באמצעות נוסח מאיים ומפחיד, או אם זה באמצעות פיתוי לכל מיני הטבות לא הגיוניות, ופשוט מנסים לעבוד עלינו באמצעות מניפולציה רגשית. והרבה פעמים אנשים שאין להם מודעות יכולים ליפול בזה. אז איך אנחנו בעצם יכולים להתמודד עם הכלי שהוא בעצם הכלי הכי משמעותי עבור האקרים לפרוץ למידעים שלנו? איך אנחנו יכולים לעשות את זה? אנחנו יכולים לעשות את זה, הדבר הראשון, דיברתי על זה גם מקודם,
גם בהקשר הזה, מודעות עובדים, אפשר לבנות תוכנית עבודה חודשית, שפשוט כל חודש שולחים איזשהו באנר, עושים איזושהי פעולה שהיא קשורה להבטחת מידע, עושים את זה בטפטופים, לא בלומדות גדולות, ארוכות ומסורבלות, ממש באיזושהי פעילות שמשלבת גם את ההשתתפות של העובדים. מבדקי פישינג, אנחנו בעצמנו צריכים ליזום מבדקי פישינג לעובדים, אבל לא מבדקים כלליים שלא מתאימים לכל העובדים. הייתי מציעה אפילו באמת לקחת מחלקה ולייצר פישינג לכל מחלקה. למשל, אם יש לי מחלקת IT, אז אני אשלח לה פישינג שהוא ברמה גבוהה, אני אקח איזושהי הודעת מערכת, אוקיי, שמטריאלי על גיבויים או משהו לא תקין, ואני אשנה משהו מכתובת השולח, איזושהי אות בכתובת השולח. אני אעשה את זה ממש ברמה גבוהה, כי למשל למחלקת IT אני מצפה מהם למודעות מאוד מאוד גבוהה, כי מי שמצליח לחדור למערכות שלהם בעצם יש לו גישה למידע של כל הארגון. כמובן אם זה מחלקת כספים אז משהו שתואם למחלקת כספים וכן הלאה וכן הלאה, לא לעשות איזשהו מבדק פישינג שהוא כללי, ואז גם הקמפיין נשרף בשניות כי אחד מדבר עם השני וזה נראה לא אמיתי. הדבר הנוסף זה מערכות הגנה. יש מערכות הגנה שהן יודעות להתמודד עם פישינג, יש מערכות לסינון דואר אלקטרוני, יש מערכות שהן בעצם יודעות לסרוק קבצים, לוודא אם קבצים זדוניים או לא, EDRים, משהו שהוא must בכל ארגון. וכן אני מציעה בכלל לעקוב אחרי מודיעין סייבר ולוודא שאתם רשומים לסרט, מערך הסייבר הלאומי. מערך הסייבר הלאומי כל הזמן עובד במישורים האלה של סייבר, וככל שהוא מזהה התראות הוא תמיד מפיץ את ההתראות בזמן אמת ונותן המלצות איך להתמודד עם אותם התראות שהוא גילה. ובכלל יש כל מיני קבוצות וואטסאפ ייעודיות של מנהלי אבטחת מידע, לפעמים זה גם פר ענפים, אז לנסות לאתר את אותם קבוצות ולהיות חברים באותן קבוצות על מנת לקבל כמה שיותר מידע, משתפים שם המון וזה לגמרי חשוב. וכמובן חסימת כתובות דואר אלקטרוני, חסימות כתובות זדוניות ואתרים שהם זדוניים, אז מראש לחסום את הגישה אליהם וזה כבר מצמצם לנו את הסיכונים. איך את יודעת מה הם כתובות זדוניות ואתרים זדוניים? יש כתובות ואתרים זדוניים שהם ידועים וגם מופצים על ידי מערך הסייבר הלאומי, ובאמצעות כך, וכל פעם יש גם דרך אגב כתובות שמתגלות כל הזמן, אז אני חושבת שהפתרון הכי טוב לעקוב אחרי זה באמת דרך מערך הסייבר הלאומי ודרך קבוצות וואטסאפ מקצועיות ייעודיות להבטחת מידע שתמיד הכל מופץ שם. אוקיי, והנושא שהפך להיות אולי חם עכשיו, כי הרבה פעמים אנחנו מדברים על גיבויים באמת מתוך המקום הזה של פישינג והשתלטות על מערכת ושימוש בדאטה של התושבים שלנו ודברים כאלה ומחיקה שלו, ועכשיו בעצם נוצרה לנו בעיה שבאמת גם שמעתי שהיא קורית עכשיו לצערנו בחלק מהיישובים בדרום, של ממש השמדה פיזית של השרתים ושל הקבצים של הנתונים, שבמובן מסוים גם משתקת לחלוטין את היכולת שלנו לתת שירותים, לגשת למוטבים שלנו, כלומר כל הדבר הזה. לגמרי. זה באמת נושא שהפך להיות נושא רגיש לאור הימים שאנחנו חווים כרגע. מבחינת גיבויים, הטיפים שלי זה קודם כל לוודא שאנחנו שומרים גיבויים לא רק באתר הראשי שלנו, שאנחנו שומרים גיבויים גם באתר שהוא חיצוני ומרוחק גיאוגרפית מהאתר הראשי. כן אני יודעת שלרוב הרשויות המקומיות אין אתר DR. הפתרון שאפשר למצוא כרגע, אוקיי, זה בעצם להעלות איזשהו גיבוי לאתר, יש המון לענן, יש המון פתרונות לגיבוי בענן. נכון שזה לא פתרון מלא, ונכון שבבוא היום כולנו נצטרך לבוא וכבר עכשיו לחשוב על תוכנית המשכיות עסקית, אם חס וחלילה נופל לנו טיל על האתר הראשי
וכל המערכות שלנו קורסות, ואין לנו גיבוי נאות שיכול לאפשר לנו את הפעילות העסקית, במיוחד במצב חירום, זה יכול להיות בעייתי. כן, הפתרון שאני מציעה, שהוא פתרון ביניים, לא מלא, אבל עדיין יכול לאפשר לנו לבוא ולהמשיך לעבוד גם במקרה כזה, זה כשיהיה לנו גיבוי בענן, ואז בעצם אפשר להוריד את זה מהענן ולהמשיך לתפקד. אני כן רוצה להגיד גם לגבי שחזורים. שחזורים, אנחנו חייבים לבצע את זה בבדיקה יזומה. הרבה פעמים אנחנו נוטים לא לבצע שחזורים, או משחזרים רק כשאנחנו מתבקשים. אבל כן צריך לקבוע איזושהי תדירות גבוהה, לפחות פעם בשנה, שאנחנו בודקים שהגיבוי שלנו באמת עובד. אוקיי? כי אם קורה משהו וגם הגיבוי לא עובד, אז זה יכול ליצור איזושהי בעיה מבחינתנו. וכן, ככה אני רוצה לתת נקודה, אולי לא לעכשיו, אבל לעתיד. אני יודעת שלרוב הרשויות המקומיות אין תוכנית המשכיות עסקית, והאמת שגם אין רגולציה שמחייבת את הרשויות המקומיות לעשות את זה. אבל כן, אני חושבת שזה הזמן להתחיל לחשוב ולהתחיל לגבש תוכנית עסקית שתהיה מנוהלת ומעודכנת, כדי שנוכל להמשיך פעילות גם בתקופות כאלה. ימית, מה את חושבת על מישהי, נגיד שהיא מנהלת רווחה, אמרה לי, אני אמרתי לכל העובדות שלי להדפיס מהמערכת עכשיו את כל הפרטי קשר שיש לנו של האוכלוסיות רווחה, כדי שיהיה להם את זה גם אצלם בבית, למקרה שאנחנו לא נוכל לגשת למערכת, או שהדאטה הזה יישרף, וכדי שהם יוכלו ביום שאחרי, בכל זאת שיהיה להם איזושהי אינפורמציה, וכולם הדפיסו למעשה והורידו את הרשימות לדפים. מה דעתך על הדבר? אני חושבת שזה נכון לעשות את זה, אבל צריך לעשות את זה תוך כדי שיקול דעת ואחריות, אוקיי? אפשר שבעצם כל ארגון ידאג לארגז חירום, אוקיי? של כל הדברים, כל המסמכים, כל החותמות, כל הדברים שהוא צריך, שיהיה גם במקום מרוחק. עכשיו, אם יש עובדות שהם בעצם הורידו מסמכים ומכילים פרטים רגישים על אנשים פרטיים, אז הייתי מנחה את אותם עובדות שהמסמכים האלה יהיו במקום שהוא לא נגיש לכולם, או אפילו אולי בארון נעול שרק להם יש את המנעול לשם. בעצם לשמור על זה, לעשות איזושהי הפרדה בין הסביבה הביתית למידע הפרטי שיכול להיות חשוף לאנשים שלא אמורים להיות חשופים אליו. אז אנחנו דיברנו על 5 דברים שהם באופן כללי נקודות חשובות בתוך העולם הזה, והן חשובות גם היום. רצינו קצת לשאול את האנשים שנמצאים כאן כדי גם להבין וגם כדי שננסה רגע לחשוב אנחנו, אם בארגון שלכם, מה בחוויה שלכם זקוק לחיזוק הכי גדול? כלומר, איפה הנקודה שאתם מרגישים שהדברים הכי פרוצים, או גם איפה המקום הזה שבו מחר בבוקר אולי כדאי להתחיל לנסות ליישם חלק מהשינויים והדברים. יש לכם, אמור לקפוץ לכם אופל את השאלה הזאת כסקר. כן, רגע, ממש שניונת. רגע, שנייה בעיה טכנית, שניונת. אז אני אתן הנחיה אחרת? כן, יש כרגע בעיה. אז בואו ננסה רגע לרשום את זה בצ'אט. כל אחד רגע ייקח דקה, יחשוב וירשום רגע את זה בצ'אט כדי שיהיה לנו גם איזושהי תמונה. ואני חושבת שזה גם טוב כתרגיל עצמי, כי חלק מהבעיה או מהקושי בתוך העולם הזה, שזה עולם גדול, יש בו הרבה דברים, ובכל תחום אפשר לעשות הרבה דברים, אז אנחנו קצת נאבדים בתוכו. אז יש רגע של רגע למקד, להגיד מה מתוך הדברים האלה אני יכול רגע מחר, אני מרגיש שאולי אני יכול להתחיל לחזק אצלי. מזמינה אתכם רגע לחשוב על זה.
העלו פה בינתיים מודעות, מיכל כתבה. אני לגמרי מסכימה עם המודעות, חייבת לציין. בסוף, הכל באמת מתבסס על מודעות עובדים והערנות שלהם. אם יש משהו שלמדנו מהמלחמה, שהטכנולוגיה, טובה ככל שתהיה, היא לא מספיקה. מודעות של ההנהלה הבכירה ושל העובדים. אוקיי, אז בואו נחשוב על זה עוד רגע, תנו טיפים להעלות מודעות. אני יכולה? אז אנחנו בואו ניקח כמה שאלות לפני שנעבור לחלק השני. אז באמת בואו נתחיל אולי מהשאלה של ליאור, אלא אם יש לך באמת טיפים להעלות מודעות. אני חושבת שכבר ציינת את הנושא הזה של דברים אפילו יומיומיים קטנים כמו באנר חודשי או דברים קטנים שאפשר לשלוח. אני חושבת שהתרגיל עם הפישינג הוא תרגיל מצוין, כי כשאתה נופל בפח ומישהו מהארגון שלך מגיע ואומר לך, שמת לב שהפלתי אותך הרגע בפח, זה לא נעים, אבל שים לב שזה קרה, זה דורך אותך הרבה יותר, אין ספק, זה גם משהו שילד שהוא מצוין. עוד דברים שיש לך? כן, לגמרי. יש גם, זה רלוונטי גם בעיקר לארגונים שמנהלים מוקד לקוחות, גם לרשויות מקומיות שבעצם מנהלים מוקד לתושבים. אז לעשות הנדסה חברתית, לנסות להתקשר, ממש להתקשר ולהפעיל מניפולציות על אותם מוקדנים כדי לקבל מהם מידע על תושבים. זה גם משהו שאפשר להעלות את המודעות. התוכנית, מה שעובד ממש טוב זה באמת תוכנית חודשית, לא להכביד על העובדים גם עם הבטחת מידע, חשוב לעשות את זה במינון נכון. תוכנית חודשית שמשלבת גם פעילות, אפשר שאלון, באחד מהחודשים להפיץ שאלון הבטחת מידע עם פרסים, אוקיי? להגביר את התחרותיות בין העובדים. אפשר ממש לקחת את המחלקת הבטחת מידע בארגון ולהפוך אותה למחלקה הכי מגניבה שיש. גם לעשות איזה שהם קמפיינים לקראת ימים מיוחדים שקשורים להבטחת מידע, למשל בינואר יש יום הגנת הפרטיות, זה ממש לעשות פעילות סביב זה, לקחת עובדים ומתבגרים שלהם ולהעביר להם הרצאות לגבי סכנות ברשת והדרכים להתמודד עם זה, לעשות גם דברים שהם לא קשורים בהכרח לארגון, שהם קשורים גם לחיים האישיים שלהם, כי בסוף כללים לשמירה על הבטחת מידע הם זהים. אם העובדים ישמרו על הבטחת מידע בבית, הם ידעו לבוא ולשמור על זה, על הבטחת המידע בתוך הארגון, והמטרה הנסתרת שלנו זה להפוך אותם לסוכני סייבר חשאיים שמסתובבים לנו בארגון ומתחילים לחפש כל אירוע מחשיד. אוקיי, תודה. נשאלנו פה איך אפשר לוודא שכל העובדים אכן עושים עדכונים למחשב שלהם, אז באמת גם ליאור ענה שאפשר לבקש דיווח וגם לעשות ביקורת. האם יש איזשהו כלי טכנולוגי שיכול להגיד לי מה המצב בכל אחד מהמחשבים שמחוברים לרשת שלי, כלומר אם היא הותקנה או לא הותקנה, כלומר זה משהו שרק ידנית אפשר לבדוק או שיש איזושהי דרך מתוחכמת יותר לעשות את זה? מבחינת זה, אז אני מניחה שגם יש כלים שבעצם הם בעצם מבצעים ניטור אחרי הפעולות האלה, ואפשר באמצעות כלים טכנולוגיים שאני יכולה אחר כך להעביר בסיכום, כלים טכנולוגיים שאצלנו בצוות הטכנולוגי מכירים, למעקב אחרי זה. כן הייתי מציעה לעשות בקרת הרשאות, אוקיי? ממש לקחת את הרשימה של כל אותם אנשים שיש להם גישה למערכת ולהצליב את זה עם כל העובדים שיש ולוודא שלכל אחד יש את ההרשאות המתאימות והנכונות למערכות. אבל לגבי כלים טכנולוגיים אני אעביר לך ואנחנו נפיץ את זה בסיכום. שאלה מצוינת. אחלה. אז דיברנו קצת על כל אלה, אני רוצה שנשאיר עצמנו מספיק זמן גם לדבר על 4 הדברים הבאים שרצינו לדבר עליהם, שהם באמת נוגעים רגע לעבודה היותר שאנחנו נפגשים איתה בימים אלו. כן. אז חוק הגנת הפרטיות. חוק הגנת הפרטיות בסעיף 8 בא וקבע לנו חובה לרשום מאגר. זאת אומרת, הוא בא ואמר שאנחנו לא יכולים לעשות שימוש במידע על אנשים פרטיים, אלא אם כן רשמנו את המאגר הזה ברשם מאגרי המידע.
זה חוק שהוא קיים מ-1981, מעל 40 שנה, ויש המון ארגונים שמפספסים את החובה הזאת, ועדיין יש ארגונים שלא בעצם רושמים את המאגרים. אז מה בעצם, איזה מאגר יש לי חובה לרשום? הרי לא את כל מאגרי המידע, כל המידע שאני מחזיקה יש חובה לרשום. אז אם זה מידע שהוא נשמר באופן מגנטי או אופטי ואפשר לאבד אותו, זאת אומרת אם יש לי מידע שאני שומרת במערכות ואני יכולה לגזור ממנו מיונים או סינונים, לעשות איזה שהם כל מיני תחשיבים או פילוחים של מידעים, זה מידע שיש לי חובה לרשום אותו. לצורך העניין, אם יש לי מידע שאני שומרת אך ורק בקובץ וורד או אך ורק בקובץ PDF, זה מידע שאין לי חובה לרשום אותו כי אני לא יכולה לגזור ממנו מיונים וסינונים. לעומת זאת, אקסל, אם אני שומרת מידע אך ורק באקסל, עדיין אקסל הוא כלי שיכול לעזור לי לבצע מיונים וסינונים, וגם שם תהיה לי חובה לבוא ולרשום את המאגר. כן, אני יכולה להגיד שיש שני סייגים למתי אנחנו לא רושמים מאגר. אחד, אם זה מידע שנועד לשמש אותי באופן פרטי לצורך העניין, אנשי הקשר שלי בטלפון, אוקיי? זה לא מידע שאני צריכה לרשום מאגר. והדבר השני זה אם יש ברשותי אך ורק את השם ואת הפרטי התקשרות של אותו אדם. מה הם התנאים לרישום המאגר? אוקיי, קודם כל המאגר צריך להיות של גוף ציבורי. אז אם אנחנו נמצאים באוכלוסייה של רשויות מקומיות, לגמרי עונים על ההגדרה של גוף ציבורי, ויותר מזה אני אגיד שכל המאגרים שלכם הם מתחילים מרמת סיווג בינונית ומעלה. אם המידע הזה מכיל מידע על אנשים, אם זה מידע שהוא נועד אך ורק לצורך דיבור ישיר, וכמובן אם יש מידע רגיש בתוך המאגר, שמידע רגיש זה מידע על צנעת אישיותו של אדם, על המצב הרפואי שלו, על הדעות, האמונות שלו וכיוצא באלה. כלומר, מספיק לשאול בן אדם על ההכנסה הממוצעת שלו בחודש באיזשהו סקר תעסוקה, וזה כבר מידע רגיש, כי זה כבר מידע על ההכנסה שלו, המצב הכלכלי שלו לדוגמה. רגע, אני אסייג את זה. אם שמרתי את המידע הזה בתוך מערכת או אקסל, שאני יכולה לגזור מזה מיון וסינון של נתונים. כן. אם זה אמר לי בעל פה, אז זה לא מאגר שיש חובה לרשום אותו. כן, אני רוצה להביא לידיעתכם שהרשות להגנת הפרטיות ראתה את הצורך ברישום זריז של מאגרים בחירום. ופה אני רוצה להגיד כזה דבר. אם יש מאגרים שהם נוצרו כתוצאה מעת חירום, אבל אנחנו יודעים שהם הולכים לשמש אותנו באופן קבוע, אוקיי? אז ההצעה היא לעשות את תהליך הרישום בתהליך הרגיל והמקובל. אם יש מאגרים שהם נועדו אך ורק לצורך תפעול של מצב החירום, לצורך מתנדבים מסוימים או תרומות, אז פה הרשות להגנת הפרטיות כן באה לקראת הציבור ואפשרה תהליך מקוצר של המאגר הזה. צריך להבין שהתהליך המקוצר צריך להרים פשוט טלפון לרשות, יש פה גם את הטלפון וגם את הדואר האלקטרוני שלהם לנוחיות שלכם, ואז בעצם הרשות להגנת הפרטיות חוזרת אליכם, או מבצעת את הרישום בשיחה טלפונית, והמאגר הזה הוא מאגר שתקף לשנה. אחרי שנה המאגר הזה לא תקף, אתם לא יכולים יותר להשתמש במידע לפי סעיף 8 שדיברנו עליו, ולוודא שהוא נמחק לאחר מכן, אוקיי? שהמידע שכבר אין צורך בו, אנחנו למחוק את המידע, אין צורך לסכן אותו. בואי נחדד רגע את הכוונה במילה מאגר. אם אני עכשיו רשות ואני עושה שאלונים למיפוי צרכים של משפחות שהתפנו אליי, אני אוספת קצת את השם שלהם, פרטי קשר שלהם, מה הצרכים שלהם כרגע, כמה ילדים יש להם, איפה הם מתגוררים, מה הכתובת שלהם, ויש לי כ-50 רשומות בקובץ אקסל שהם מהסוג הזה. האם זהו מאגר? האם חשוב לי לרשום אותו? חד משמעי, זה מאגר. בגלל שהנתונים שם הם לא רק פרטי התקשרות ושם, יש שם נתונים על הצרכים שלהם, על כמות הילדים, יש שם מידע שמחייב רישום,
אבל שוב פעם, אם זה מידע שהוא נועד אך ורק לצורך חירום ולאחר מכן אין לי צורך במידע הזה, אז אחרי שנה פג התוקף של המאגר הזה ויש צורך למחוק את המידע פיזית מהמערכות. עוד תופעה שאנחנו, קודם כל באופן כללי, יש עבודה גם בארגונים חברתיים, גם ברשויות, הרבה על הדרייב, גם הנושא עכשיו במיוחד בשל כל איתור הצרכים עם הגוגל פורמס, הוא מאוד מאוד הפך נפוץ, ואם זה משהו שאנחנו צריכים להמשיך איתו, להיזהר, מה הדגישים מהבחינה הזאת. אז תראי, אנחנו באמת מלווים המון רשויות, ובחלק מהרשויות זיהינו שיש עובדים שפותחים בעצם גוגל דרייב על חשבון הג'ימייל הפרטי שלהם, ואני רוצה, אם יש דבר חשוב ומרכזי, ובמיוחד אני פותחת עם הנקודה הזאת, זה המחויבות שלנו לעשות הפרדה בין המשאבים של העובד לבין המשאבים של העירייה, אוקיי? מכמה סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה, אנחנו לא יודעים איך הגוגל דרייב שלו מאובטח, למי יש גישה, למי אין גישה, ואם הוא שומר שם מידע רגיש על תושבים, זה משהו שיכול להוות סיכון. מהצד השני, כשזה שמור על גוגל דרייב של הרשות, אוקיי? של הרשות המקומית, שמופעל ברישיון רשמי של גוגל, אז מה שאנחנו יכולים לעשות פה זה קודם כל לא לאפשר גישה לקובץ הזה לכל מי שרק רוצה, ממש לברור בפינצטה אם אפשר את האנשים שצריכה להיות להם גישה רק בהתאם לצורך, רק בהתאם לתפקיד שלהם ורק בהתאם למטרה שלשמה אספנו את המידע הזה. וכמובן לוודא שאנחנו לא אוספים מידע שאנחנו לא צריכים אותו לצורך המטרה, אוקיי? לצורך העניין, אם אנחנו רוצים לבוא ולעזור לתושב בענייני תרומות, אנחנו לא נאסוף את מידת הנעליים שלו או את צבע העיניים, אוקיי? זה לא מעניין, זה לא קשור, לא נאסוף מידע עודף, וגם נוודא שקבצים רגישים נעולים עם סיסמה ושיש גישה אך ורק לאנשים הרלוונטיים. פה איזשהו אתגר איזון, כי מצד אחד אנחנו חיים בתקופה היום, אנחנו אומרים בואו אנחנו רוצים עומק היסטורי של דאטה, אנחנו רוצים לאסוף כמה שיותר, אנחנו רוצים שיהיה לנו כמויות גדולות של מידע, שנוכל בבוא היום אולי לעשות השוואות, אולי שיהיה לנו אפשרות לעשות איזשהם תובנות עסקיות שהן גם בטווח ארוך יותר וגם מורכבות יותר. ומצד שני את הרבה פעמים אומרת למחוק את הקובץ, הפסקנו להשתמש בו, למחוק את הקובץ. איך את חושבת כדאי לאזן את שני הדברים האלה? תראי, שאלה מעולה שלצערי אין עליה תשובה חד משמעית. אנחנו צריכים, אם החלטנו בתקופה מסוימת שעדיין אנחנו לא יכולים למחוק את הקובץ כי הוא עדיין משמש אותנו, אוקיי? אז אנחנו נקבע את התקופה הבאה שאנחנו נבחן את השאלה הזאת שוב. בעיקרון, אם את יודעת שאין לך יותר צורך ואין לך יותר שימוש במידע הזה, ההמלצה היא למחוק. ולמה למחוק? משתי סיבות עיקריות. אחת, כי יש לנו חובה רגולטורית אחת לשנה לבצע בדיקת מידע עודף במערכות שלנו. ברגע שאנחנו מגלים שיש לנו מידע עודף, אנחנו חייבים למחוק אותו. הדבר השני, זה שיש פה סיכון כפול, כי מצד אחד, אם חס וחלילה, יהיה לנו אירוע הבטחת מידע ברשות או בארגון, ומישהו יצליח לשים יד על המידע שלנו, אז לא רק שתהיה לו גישה למידע שהוא הכרחי ודרוש לנו לצורך העבודה, תהיה לו גם גישה למידע שאנחנו בכלל לא צריכים, אנחנו מסכנים את המידע הזה. אז ההצעה שלי היא באמת לעשות בחינה תקופתית, אם המידע הזה רלוונטי עבורי ועבור השירות שאני נותנת לתושבים, ללקוחות, או לא. גם אולי בזמן שדיברת חשבתי, אולי זה גם שאלה של למי יש הרשאה, יכול להיות שעכשיו בזמן חירום יש הרשאה להמון אנשים, ונתנו הרשאות להמון אנשים להסתכל ולהשתמש, ואנחנו רוצים לשמור את זה כאיזשהו ידע היסטורי, אבל יכול להיות שעוד חודשיים אנחנו יכולים להעביר את זה למקום אחר, יותר מוגן, יותר פרטי, שהוא המקום המוגן שלנו, ולמחוק את הגישה הזאת של כולם. זה אולי מחבר אותנו לנושא הבא שלנו בעצם. ויוצא, אני רק אגיד שנשארו לנו עוד 10 דקות. מעולה, תודה.
באמת המון המון גופים עכשיו מציעים שירותים בחינם לרשויות, למשרדי ממשלה, לגופים אזרחיים, להתארגנויות, באמת בהתנדבות מאוד מאוד יפה. אין היום איזושהי הנחיה ברורה לגבי הדבר הזה, וההתקשרות הזאת עם מתנדבים ועם גופים מובנים סטארט-אפים, שבהם בעצם או אנחנו נותנים להם את הדאטה שלנו, נתונים שלנו שבה אנחנו נותנים להם אינפורמציה כדי שהם יוכלו לעשות פתרונות איתה, או שהם אוספים בשמנו אינפורמציה על התושבים, על אזרחים, על מוטבים שלנו, עם פתרונות שהם מייצרים, הרבה פעמים כרגע ללא שום חוזה או התקשרות פורמלית. מה לעשות עם זה? אז חשוב שתכירו את תקנה 15 לתקנות הגנת הפרטיות. תקנה 15 לתקנות הגנת הפרטיות אומרות כמה דברים. הדבר הראשון שהן אומרות, הן קובעות לנו סדרה של הוראות שחייבות להיות כלולות בתוך הסכם התקשרות עם ספקי מיקור חוץ, אבל לא עם כולם, עם ספקי מיקור חוץ שיש להם גישה למידע שלנו או שהם מחזיקים במידע שלנו. אוקיי? עכשיו, כשאני באה ומעבירה מידע לאיזשהו ספק מיקור חוץ כדי שהוא יסייע לי בעבודה שלי, אני תמיד צריכה לזכור שאם חס וחלילה קורה אירוע אבטחת מידע במערכות שלו והמידע שלי נחשף, האחריות היא בראש ובראשונה שלנו. לכן מה מצופה מאיתנו? איך אנחנו יכולים להתגונן מפני הדבר הזה? דבר הראשון, לא להתעצל, להסדיר הסכם התקשרות שכולל דרישות של אבטחת מידע. כשאני מעבירה מידע לספק, אני רוצה לדעת איך הוא שומר את המידע שלי, למי יש גישה, מה הוא עושה עם המידע. הרבה פעמים, האמת שגם תקנה 15 באה וקובעת שאנחנו צריכים ממש לגשת פיזית לחצרות של אותם ספקים ולבדוק את המערכות שלהם ואת מנגנוני ההגנה. עכשיו אני מבינה שבשעת חירום זה קצת בעייתי, אז אולי בשעת חירום למרות הקושי לא לוותר על זה מראש, לשלוח להם שאלונים, לשלוח להם באמצעות המייל שאלונים לגבי איך הם שומרים, איזה מערכות, מתי הם עשו ביקורות. יש ממש שאלונים מוסדרים לאותם ספקים, ואז בהתאם לתשובות אנחנו יכולים להחליט אם זה מספק אותנו באותו רגע או זה דורש מאיתנו בדיקה נוספת, אוקיי? לגבי, יש יוזמות כמו שאמרת של סטארט-אפים שהם בעצם מציעים את הפיתוחים שלהם בחינם לרשויות מקומיות. אז פה לוודא שנעשה קוד ריוויו, שהייתה סריקה של הקוד ושהכל בסדר ושאין איזה שהם שגיאות או תקלות נקרא לזה של אבטחת מידע, לוודא שהם עובדים בסביבה שונה מהסביבה של הפיתוח לסביבת העבודה עצמה, לוודא שהם עשו מבדקי חדירה, שמישהו ישב ובדק את הפיתוחים שלהם ואין להם איזה שהם סכנות שלא עלה במבדקי חדירה, איזה שהם סיכוני אבטחת מידע. אוקיי? אבל את יודעת, המבקרים יגידו, ובצדק, שבשעה כזאת, כאילו מה העלות תועלת, כאילו עכשיו אין לי מענה לאוכלוסיות מאוד רחבות שנמצאות כרגע במצוקה, ואנשים מוכנים לעזור ולתת לי פתרון תוך כמה ימים, אני אשלח אותם לעשות שאלון של מבדק חדירה ואבטחת מידע, ודברים שאולי חלקנו אפילו לא יודעים להגיד מה אני בדיוק מבקש. אז איפה האיזון בין שני הדברים? וגם אם תוכלי להגיד, אם אין לי את היכולות עכשיו לעשות את כל הדברים האלה, אבל בהתקשרות איתם יש כזה 3 דברים שהייתי שמה על השולחן, מה הם היו? אז דבר ראשון, הייתי מחתימה אותם על הסכם סודיות ואבטחת מידע, אוקיי? שברגע שהם חותמים לי על ההסכם, אז זה אומר שהם מצהירים שהם עומדים בדרישות האבטחת מידע שדרשתי מהם בהסכם, כולל סודיות, שזה סופר חשוב. הדבר השני שהייתי עושה, אז הייתי שולחת להם שאלונים. אם הם בעצם ספקים שהם מהותיים, יש להם גישה בהיקף רחב למידע על אנשים פרטיים, למידע רגיש על אנשים פרטיים, אז אולי שם הייתי שמה את כל הז'יטונים שלי מה שנקרא, ואפילו הייתי שולחת להם שאלונים לגבי רמת האבטחה אצלהם במערכות, אוקיי? הייתי ממש מנסה לסווג את זה, אם זה ספקים מהותיים שיש להם גישה או מחזיקים במידע רב ורגיש שלי, בין ספקים שזה יותר, את יודעת,
פחות מהותי. אני אוסיף משהו מנקודת הדאטה, ניהול מערך הדאטה, ולא בהכרח דווקא מבחינת אבטחת מידע, שיש כאן גם שאלה של רגע להסכים על מי הבעלים של הנתונים שיאספו. אם אני עכשיו סטארט-אפ שאוסף נתונים על כל הצרכים של המתנדבים והאוכלוסייה שלי, האם הסטארט-אפ הזה יכול אחר כך לעשות שימוש בנתונים האלה שהוא יאסוף אצלי בבית, בשביל לפתח פתרונות טכנולוגיים אחרים שלו בהמשך? יכול להיות שזה בסדר מבחינתי ויכול להיות שלא, אבל זה משהו שאני צריך לחשוב עליו, האם הוא מחויב למחוק את המידע הזה אחרי חצי שנה, אחרי שנה, אחרי משהו, כלומר האם הוא יכול להשתמש בזה, הוא חייב, כלומר גם אם המערכות שלו מאובטחות וטובות, יש פה שאלות של ניהול מערך הנתונים שלי, והאם אנחנו יכולים להסכים מראש מה יקרה עם הדאטה הזה ביום שאחרי. שאלה מעולה, שאלה מעולה. ואני אגיד, כשאנחנו אוספים מידע ורושמים את המאגר, אנחנו חייבים לדווח לרשות להגנת הפרטיות מה המטרה, למה אספנו את המאגר הזה מלכתחילה, אוקיי? ואם אני אספתי את המידע הזה כדי לתת שירות לתושבים, אני לא יכולה לקחת את המידע הזה ולהעביר אותו לחברת סטארט-אפ כדי שהיא תעשה בזה שימוש לצרכים האישיים והפרטיים שלה. ולכן זה משהו שלגמרי צריך להיות מוסדר במסגרת ההסכם סודיות והבטחת מידע, ואפילו להגדיר שם מנגנון למחיקת מידע בתום השירות. טוב, נשארנו ממש כמה דקות אחרונות, אז אולי באיזה משפט על הצד השני של הדבר הזה, של מגיעים אלינו מתנדבים, שלא מפתחים לנו שום פתרון, הם רוצים לעזור לנו לעשות טלפונים לתושבים או כל דבר כזה, ואנחנו צריכים לתת להם רשימות של אנשים, רשימות של המידע שלנו, לאנשים שאינם עובדים שלנו. אז תראי, אז כאן בדרך כלל אני יודעת שברשויות מקומיות יש מאגר מתנדבים עם הנתונים של מתנדבים, אוקיי? אבל אם זה מתנדבים חדשים שנוספו בעקבות המצב החירום, אז גם פה בזהה לספקי מיקור חוץ, כמובן שהנספח שונה והתחולה שלו שונה, אבל המהות להחתים אותם על סודיות כי הם נחשפים לפרטים של תושבים שלנו, ולוודא מולם מנגנון של מחיקת המידע. כן, אני יכולה להגיד שלפעמים הרשות פותחת קבוצות וואטסאפ עם אותם מתנדבים ומעבירה מידע באמצעות קבוצת הוואטסאפ, אז יש אפשרות בוואטסאפ להגדיר מחיקת מידע, תוך 7 ימים לדעתי, יש אפשרות שהמידע יימחק באופן אוטומטי. זה דרך אחת לשמור על המידע. ודבר נוסף, כשאנחנו כרשות מעבירים מידע לאותם מתנדבים, אני רוצה להעביר את זה בצורה מאובטחת, שהקובץ יהיה מוצפן באמצעות סיסמה, או שזה באמצעות דיסק און קי שהוא נעול עם סיסמה, אוקיי? לוודא גם שהעברת... סליחה? אני חושבת שהרבה ממה שעולה, זה באמת שאין הבטחה שהיא הרמטית, בסופו של דבר, באופן כללי, וזה עניין של להקשיח איפה שהמאמץ שלנו יכול להיות, את הגבולות של הגזרה, כדי לצמצם, מה שנקרא לצמצם עד כמה שניתן. אני כן רוצה רגע, אנחנו עברנו על 4 דברים, רישום עכשיו מאגרי המידע בחירום, והתקנה חדשה, עבודה עם הדרייב, העברת נתונים ועבודה עם מתנדבים. אני רוצה לראות אם נשאר איזושהי שאלות שלא עברנו עליהן. אז כן, אני רק בינתיים אציג את השקף. קודם כל תודה רבה גם לך סווטה וגם לך עורך דין עמית כהן. שלחתי לכם עכשיו בצ'אט קישור לסקר. אנחנו מאוד מאוד נשמח אם תמלאו אותו גם לגבי ההרצאה וגם ששם תעלו צרכים נוספים שאתם רואים שאתם רוצים לקבל עליהם הדרכות או שעות ייעוץ נוספות. אני רגע אבקש מסווטה להפסיק את השיתוף. לשנייה, מעולה, תודה. ואני שמה לכם גם את ה-QR קוד אם אתם רוצים, גם יש לכם פה אפשרות לעלות צרכים מול עמית במייל הזה. זהו, שלחנו לכם את זה גם בתוך הצ'אט, וסווטה אחר מיכל, שואלת אותנו אם אפשר להבין יותר על התהליך של רישום מאגר, למה לצפות.
האם צריך לחדש את זה כל שנה, גם פריאל שואלת, מה גודל מאגר מידע מחייב רישום, כל נושא המאגרים. אוקיי, אז אני אגיד. תחילה, צריך להתבצע איזשהו מיפוי של המידע שאנחנו שומרים. אם אנחנו עוסקים ברשויות מקומיות, אז יש לנו כל מיני מחלקות, מחלקת רווחה, מחלקת גבייה, מוקד עירוני וכיוצא באלה. אנחנו צריכים לעשות מיפוי של המידע ולהבין מה המטרה, למה אספנו את המידע. אם אספנו את המידע כדי לתת שירות לתלמידים שהם לומדים באגף החינוך, אז ככה אנחנו מגדירים. אחרי שבעצם מיפינו את המידע, ולמה אספנו כל סוג של מידע, אוקיי? אנחנו צריכים למנות מנהל מאגר, שבעצם מי הוא מנהל מאגר? מי נכון שיהיה מנהל מאגר? מנהל מאגר נכון שיהיה אותו אדם שיש לו את הסמכות להחליט למי תהיה גישה לנתונים האלה ולמי לא. אחרי שמינינו מנהל מאגר צריך בעצם למלא סט תפסים שהרשות להגנת הפרטיות הכתיבה, אוקיי? שהיא כוללת בקשה לרישום מאגר, מינוי מנהל מאגר כמו שדיברתי עליו, ונספח שמפרט את כל הפרטים של ספקי מיקור חוץ שאנחנו נעזרים בהם, שמחזיקים במידע או שאנחנו נעזרים בהם לצורך מתן השירות, אוקיי? אחרי שאנחנו מעבירים את הבקשה הזאת לרשות באמצעות כתובת הדואר האלקטרונית שלהם, אחרי כמה ימים או שהם מבקשים השלמות או שהם שולחים לנו כרטיס מאגר שהמאגר אכן נרשם עם הפירוט של המידע, ואז אחת לשנה צריך לעשות בחינה אם המידע ששמור במאגר או המטרות או לפעמים מתחלפים מאנשים או לפעמים מנהל המאגר מתחלף, צריך לעשות בחינה אם צריך לעדכן את המאגר או לא. אחת לשנה אנחנו רק עושים בחינה, ברגע שרשמנו מאגר פעם אחת פעולה מספיקה, אבל לאחר מכן צריך לתפעל את זה באופן שוטף ואחת לשנה לעשות בדיקה צריך לעדכן או לא. יומית יש מקום איפה זה קורה? כאילו איפה הגישה הזאת? איזשהו לינק לאתר של איפה זה? אני יכולה עכשיו תוך כדי, כן, בטח. בסדר, מעולה, גם אפשר לרשום ואנחנו גם נוכל להוסיף את זה למייל המסכם לכל המשתתפים. אני רואה שאין עוד שאלות אם לא פספסתי. אני רואה רק התייחסות אחת שהתייחסה לגבי השאלה שאת שאלת סבטה, לגבי זה שעובדים בזמן חירום מדפיסים מסמכים ושומרים את זה בבית, אז הייתה פה באמת התייחסות לגבי שמירת מידע בדיסק און קי, מעולה, מדהים, רק טיפ אחד קטן בהקשר הזה, לוודא שהדיסק און קי הזה הוא מוצפן בסיסמה, שככה שגם אם הוא מגיע לידיים הלא מתאימות, אין אפשרות לגשת למידע, בסדר? מעולה, תודה רבה. אז נגענו היום בהרבה מאוד מאוד דברים, המטרה הייתה לחשוף ככה לנקודות המרכזיות, בכלל עולם אבטחת המידע יש אפילו הרבה יותר דברים, אבל הנקודות המרכזיות שיכולות לשרת אותנו גם בחירום וגם בשגרה, אתם מוזמנים ליצור קשר עם פריימסק, עם ימית, אם אתם צריכים ייעוץ בנושא, אם אתם צריכים ייעוץ היקפי יותר איתנו, וגם יושבת פה קהילת הדאטה ומערך הדיגיטל שנותנים פתרונות הרבה יותר מערכתיים ושיתופי פעולה, גישה לשיתופי פעולה בהקשר הזה. אני חושבת שיש צרכים שיכולים לעלות שמשותפים פה להרבה דברים, לדוגמה פורמט עבודה עם ספקים אחיד, פורמט סודיות אחיד למתנדבים ועוד דברים שיכולים לעלות. אני חושבת שזו הזדמנות טובה ליצור קשר עם הגופים האלה ולהביע מהשטח את הצרכים, שאולי ייווצרו גם הפתרונות המתאימים המערכתיים יותר. תודה רבה שהצטרפתם אלינו, יש עוד וובינר מרתק בשעה 2. נטע, תודה רבה, את ממש ככה ממשיכה לקדם את הבמה. אז באמת תודה רבה, יש באמת את המשך תוכנית הוובינרים, וגם שבוע הבא אנחנו נפרסם את זה, אני מקווה כבר היום. יש עוד וובינר גם של סבטה על אפיון של דשבורדים, אז אם כל תחום הדאטה מעניין אתכם, אתם גם מוזמנים. והיום באמת בצהריים יש באמת וובינר על קבלת החלטות מבוססות נתונים. אז אנחנו יותר מנשמח להזמין אתכם ושיהיה לכם המשך יום כמה שיותר טוב, עם כמה שניתן, ושנהיה חזקים ביחד. תודה רבה לכם. תודה רבה. בשמחה, להתראות. תודה רבה. תודה רבה, ימית וסבטה.
בשמחה, תודה ראי.